מאמר ראשון, שני, איך זה? עמוד 3, י"ט. למד ב', בטור השמאלי למעלה, שורה אישית. וכן העניין על דרך משל בחודש אלול יוצאים להגביל אור פניו ידבח בשדה. מתאים, בדיוק. אז אדמו"ר הזקן שאל שאלה, למד ב', וכן העניין על דרך משל. אדמו"ר הזקן שאל שאלה, לכאורה, אנחנו יודעים שחודש אלול זה אני לדודי ודודי לי. אבל בעצם מה שראינו זה שאני לדודי זה באלול, ודודי לי זה בכלל בתשרי. למה אלול זה אני לדודי ודודי לי? עליי, באלול, מתחילים באלול. אבל זה חודש אלול, ראשי תיבות אלול, אני לדודי ודודי לי, דודי לי זה תשרי בכלל. אבל האלול הזה מיועד בשביל תשרי. להגיע לתשרי, מוכן ומזומן. גם. אבל עוד נקודה כאן, זה שהוא שאל, למה חודש אלול זה חודש של ימות חול? לכאורה, זה זמן של התגלות י"ג מידות הרחמים, שזו התגלות מאוד נעלית, וכפי שאנחנו רואים, כשיש התגלות נעלית של הקדוש ברוך הוא, אז היום הוא חג או שבת. כן? אילו בחודש אלול מתגלה י"ג מידות הרחמים, שהן מתגלות למשל ביום הכיפורים, וביום הכיפורים אנחנו רואים שעוצרים הכל, לא אוכלים, לא שותים. שעובדים. נשאלת השאלה, למה בחודש אלול זה לא ככה? אם יש גילוי עכשיו, הנה עכשיו א' אלול, יש שם גילוי עם יהודים מידות הרחמים, אנחנו ממשיכים רגיל לעבוד, הכל בסדר. אז הוא מסביר את זה על ידי משל של המלך בשדה. כן? שהמשל המפורסם, שהמלך שקודם בואו לעיר, יוצאים אנשי עיר לקראתו, מקבלים את פניו בשדה, ואז רשאים כל מי שרוצה לצאת להגביל פניו, הוא מקבל כולם מסבר פנים יפות, מראים פנים שוחקות לכולם, ובלכתו העירה, הרי הם הולכים אחריו, אחר כך בוא להיכל מלכותו, אין נכנסים כי אם ברשות. ואף גם זאת המובחרים שבאם יחידי סגולה. מה הוא בעצם בא להסביר במשל הזה? המלך בשדה זה הקדוש ברוך הוא. גם י"ג מידות הרחמים זה הקדוש ברוך. אלא מה? שיש הבדל בין הי"ג שמתגלות עכשיו לי"ג שמתגלות בימים הנוראים ביום כיפור. מה ההבדל? ההבדל הוא כמו מלך בשדה, או מלך בארמון. מה ההבדל בין מלך שנמצא בשדה למלך שנמצא בארמון? כשנמצא בארמון הוא מאוד ירוי, עם כל התלבושת שלו, עם כל החיילים שלו, עם כל המשרתים שלו, עם כל העוצמה של הארמון שלו. ולכן זו הרגשה אחרת לגמרי. לעומת זה שהמלך בשדה, אז הוא חלק מהעם כזה, אתה יודע, הוא כאילו בלי כל הלבושים שלו, ובלי אולי הכתר שלו, או שיש לו כתר קטן, או שאין פה את כל הפמליה, אין פה את כל הזה, הוא בשדה. ולכן אתה לא מרגיש את מה שאתה מרגיש, אתה נמצא בתוך הארמון. אז זה הדבר פה. יש עכשיו י"ג, אבל איך הי"ג מתגלות עכשיו? באופן של מלך בשדה, באופן מוחלש. שזה לא מלוא העוצמה שלהם. אנשים נמצאים בשדה, איך אתה רוצה שהם נמצאים? קודם כל, כשהם נמצאים בבית, אנשים עכשיו עובדים בשדה, והמלך בא לבקר. זהו, שהמלך בא אליהם. זה לא שאנחנו לעשות יום טוב. אבל אז לפי זה, אתה יותר קרוב למלך. כשהוא בשדה, דה. יש משהו בקשר, כן. אז יש משהו יותר עדוק כשאתה בשדה. ולכן... מכל הקירות. ואחר כך הוא מזמין אותך, אז בסדר, היית, יצאת לקראתי. לא כולם יכולים אחר כך להיכנס. נכון, נכון. אתה אולי תוכל. אם יוצאים עכשיו לקראתו, בסדר. אז אנחנו רואים שבעצם אלול זה זמן מאוד מיוחד. זה קרבה מאוד מיוחדת בינינו לקדוש ברוך הוא, בין העם לקדוש ברוך הוא. ולכן זה נקרא אני לדודי ודודי לי. הרבי מסביר, זה לא כאן, אבל במאמרים של הרבי, הרבי מסביר שהתנועה בנפש של חודש אלול זה אני לדודי. שזה מה שדורשים ממך, להתעורר מלמטה.
ודודי לי, שזה הקדוש ברוך הוא גם נמצא באלול. יש באלול דודי לי, אבל באיזה אופן? הוא רק משני, אחרי אני לדודי. זאת אומרת, יש מלך בשדה, אבל הוא לא מורגש כמו בתשרי. הוא רק בשדה. ולכן זה בא אחרי דודי, אחרי אני לדודי. ולכן אלול כולו זה אני לדודי ודודי. זה שדודי לי בתשרי זה עוד עניין. אבל כבר בחודש אלול יש גם דודי לי. רק הדודי לי זה הוא משני לאני לדודי. עיקר העניין של חודש אלול, כמו שאומר עכשיו, וזה אנחנו נמצאים פה, וככה העניין לדרך משל בחודש אלול, יוצאים להקביל אור פניו יתברך שזה. זה העניין, שחודש אלול, אתה ואני וכולנו יוצאים לקבל את אור פניו בשדה. לכן זה אני לדודי. תכף אתה תראה. זה מה שהוא צריך להסביר לנו, מה עושים. זה המאמר, מה עושים זה המאמר. אז קודם עכשיו הוא רוצה להסביר מה זה להגביל אור פניו בשדה. אם הייתי רואה את המלך, אם הייתי רואה את המלך, אז אני יודע איפה הפנים שלו, ואני הולך לקבל את פניו. אבל כאן שמדובר בקדוש ברוך הוא, אני לא רואה את הפנים שלו. אז מה זה אומר ללכת לקבל את אור פניו בשדה? הוא מסביר. כי הנה כתיב, יאר השם פניו אליך. איפה זה כתוב? ברכת כהנים. מה הכוונה יאר השם פניו אליך? מה זה יאר השם פניו? הוא מסביר. מה זה יאר פניו אליך? יש לקדוש ברוך הוא פנים? אנחנו יודעים שפנים הולך גם עם פנימיות. זאת אומרת שגם באלוקות, בגילוי של הקדוש ברוך הוא אלינו, יש חיצוניות ויש פנימיות. שהוא עניין הערת י' ג' מידות. וזה הפנימיות שלו. שהקדוש ברוך הוא מאיר י' ג' מידות, זה אומר זה מקום מאוד עמוק באלוקות של רחמים אינסופיים. והדורשים שיהיה פנים בפנים. מה זה פנים בפנים? כלומר, דיין, שהאיר גילוי פנימיות רצונו יתברך למקור נשמות ישראל, על ידי שיהיה עיקר פנימיות רצונו של יהודי, אליו יתברך, ודווקא בו בלב ונפש מאום כדליבה, מסירות נפש, כמו שכתוב מקום אחר. במילים אחרות, כיוון שהקדוש ברוך הוא פונה אלינו עכשיו עם הפנימיות שלו, עם י' ג' מידות שלו של הפנימיות, אז הוא מצפה מאיתנו שגם אנחנו נלך לקבל את פניו, הכוונה, נכוון את הפנימיות שלנו אליו. מה צריך לעשות? אתה רואה שרגע, שנייה, שהפנימיות רצונו, זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו יש רצון, ויש פנימיות הרצון. פנימיות הרצון זה מה שאתה באמת רוצה. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו מתפללים, אנחנו מניחים תפילים, אנחנו מתעטפים בתלית, אנחנו מברכים ברכת המזון, אבל אנחנו לא עושים את זה עם הפנימיות. בשם כולנו או בשם... רק בשמי. גם אתה אומר אנחנו. כי יותר קל לי לדבר כך. אולי עוד מישהו רוצה להצטרף אליי. ואנחנו לא עושים את זה בפנימיות. אנחנו עושים את זה, אנחנו עושים את זה ברצון. זאת אומרת, באמת אנחנו רוצים, כי ברכת המזון, אני רוצה לברך ברכת המזון. זאת אומרת, זה מצווה מהתורה. אני רוצה להניח תפילין היום. אני רוצה להתעטף בתלית, אני רוצה להתפלל אליך. אבל זה לא עם פנימיות הרצון. למה? פנימיות הרצון זה משהו שאדם עושה מבפנים. ואני לא כל כך עושה את זה מבפנים. והסיבה שאני לא עושה את זה בפנים, זה בגלל שאני כרגע התרגלתי. אני עושה את המעשה כמצוות אנשים מלומדה. אני עושה את זה בלי לחשוב יותר מדי. אני לא עושה את זה מכל הלב. וכאן הוא, כיוון שהקדוש ברוך הוא מגלה את הלב שלו, כביכול, את הפנימיות שלו, מה זה לקבל את פניו? זה שאתה מכוון את הפנימיות שלך. עיקר פנימיות רצונו אליו ידברה, לדווקא בו בלב ונפש מעומק דליבה מסירות נפש.
תתמסר לקדוש ברוך הוא. עכשיו זה זמן, תמיד זה הזמן. ועכשיו זה זמן מיוחד שהקדוש ברוך הוא... צריך ללמוד מה אינם 13 מידות של רחמים. הספר תום דבר רמק. נגיד לך, מה ההסבר כשאתה אומר מי אל כמוך? אז כמו, הוא מסביר כל מידה ומידה ובקיצור, איך הקדוש ברוך הוא מנהג, ואיך אתה צריך להנהג כמו שהוא מנהג. אז כמו שהוא סובל כל עבוד, אז אתה צריך להיות אותו דבר, מי אין כמוך. נושא עבון, אתה נושא את, הקדוש ברוך הוא נושא את עבון של מי שעושה נגדו. זה תומר דבורה, אבל בוא נראה מה הדבור הזה, כן אומר, כי יש פה הרבה מה ללמוד. אנחנו רוצים בסופו של דבר לדעת מה זה שאני מוסד את עצמי, מה זה שאני עושה, איך נעשה את זה, ב-13 מידות שלו. והרע זו, היא נמשכת מבחינת כל. בואו, אנחנו פשוט רוצים ללמוד אותו, וזה אפשר להתפשט הלאה, אבל זה פשוט צריך להתמקד מה שאדמור הזה כן אומר. והרע זו, היא נמשכת מבחינת כל, שהוא ראשית כל היו ג' מידות ומקורם וכללותן. כשאנחנו רואים השם, השם, זה עדיין לא 13 מידות. 13 מידות מתחילות מהשם כל, רחום וחנון, כפיים אז זה מתחיל בשם כל, שהוא ראשית של היו"ד ג' המקור וכללותם. כמו שכתוב, כל השם ויאר לנו. שהוא בחינת, במילים אחרות, אור אין סוף ברוך הוא עצמו ממש. במילים אחרות הקדוש ברוך. כמו שכתוב, כי השם אלוקיך אש אוכלהו. פירוש כמו למשל זיו ואור האש היוצא מן האש עצמו, שבכללותו אין בו שום התחלקות בינו לזיו והאור הנמשך ממנו. שאתה רואה את ה... שלהבת, אז האור שיוצא מהשלהבת, אתה יכול בפוטושופ אולי לעשות הבדלה בין ה... אבל במציאות זה לא, זה חלק ממנו. זה יוצא ממנו. אז כך השם כל, זה ממנו, מהקדוש ברוך הוא בעצמו. זה הרע שלו עצמו. בכל... כן? וכך כביכול הערת פנים המאיר לכללות ישראל, ומבחינת כל, שם כל, א' למד, שהוא בחינת אור אין סוף ברוך הוא עצמו ממש. ולכן נקראים ישראל מלשון שר כל. למה? והיוד שהיא לפני השר כל ישראל, מורה על התמדת הפעולה כמו ככה יעשה איוב כולה. ככה יעשה איוב כל הימים. זאת אומרת, כל הזמן יהודי, זה מציאות כזאת שכל הזמן היא שר כל. מה זה שר כל? פירוש שבחינת כל, שם כל, שזה הקדוש ברוך הוא בעצמו, זה אותו ניצוץ של לוקות שנמצא בנשמה, הוא שר ומושל בקרבו. הוא הדומיננטי ביהודי. זאת אומרת, מה יש העיקר ביהודי? שם כל. די, נו מסביר. שיש בכל נפש מישראל ניצוץ של לוקות ממש. חתיכה מהקדוש ברוך הוא. המחיה נפשו האלוקית, הוא מושך בטבעו למעלה, לאור באור החיים, למסור נפשו אליו יתברך. זאת אומרת, אותו ניצוץ אלוקות כל הזמן, באופן תדיר, רוצה לעלות למעלה, להידבק בקדוש ברוך הוא. זה כל המציאות שלו. והוא למעלה מן החוכמה והדעת שבנפשו, כי על ידי החוכמה והדעת לא היה משיג בחינה זו. לבטל ולהפקיר את עצמו מכל וכל בשבילו יתברך. כי השכל, החוכמה אומר, אתה צריך להישאר פה, אתה צריך להיות פה, מה עכשיו אתה רוצה לטפס למעלה? אלא זה משהו לא, אל טבעי, מעל השכל. וזהו, בנים אתם להשם אלוקיכם. מה העניין של בנים? כי ברא עקר הדאבוע, הבן הוא רגל, המשך של אבא שלו. אז ככה יהודי הוא הערה של הקדוש ברוך. חלק מהקדוש ברוך. יש לו שם כל, שהוא נכלל ברצונו של אביו בלי שום טעם ודעת. כמו שהרגל, אין לה שום השגה, כלום. היא פשוט עושה מה שהראש אומר. אז ככה, יהודי הוא בעצם רגל של הקדוש ברוך. כאן בעולם הזה. כמו בחינת רגל שבטל לגבי הראש ואין לו רצון שלו לכלל. וזהו, מה שמבקשים, בטל רצונך מפני רצונו. מה רוצים, אתה שואל, בחודש אלול? מה זה לקבל את אור פניו בשדה? במילים הכי פשוטות, בטל רצונך מפני רצונו. תתחיל לעשות את הרצון של הקדוש. ומה טוב אם תעשה את זה מתוך חמימות.
אבל קודם תתחיל עם ביטול רצון, תעזוב את הרצונות הרגילים שלך, תעזוב את כל העניינים שאתה... עכשיו תתמקד ברצון של הקדוש ברוך הוא. שבכדי שיעיר אל האדם בחינת פנימיות רצונו יתברך, צריך לבטל כל רצונותיו, שלא יהיה לו רצון אחר כלל, נקודה. זה במילים הכי פשוטות. רצון אחד. עכשיו, יש לך את זה. יש לכל יהודי את הרצון הפשוט הזה לעשות מה שהשם רוצה. רק מה? לא תמיד זה בגלוי. כל השנה הרצונות שלנו מתפשטים לכל מיני עניינים אחרים. בחודש אלול זה הזמן. שים את כל הרצונות בצד. נכון, אתה רוצה זה ואתה רוצה, אתה רוצה פרנסה ואתה רוצה. יש לך המון רצונות, אתה רוצה זה. יופי. עכשיו אתה צריך להתמקד בדבר אחד. אני רוצה את הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לעשות רצונך. זה מה שאני רוצה. וזה אני צריך להתמקד בחודש אלול. וזה נקרא לקבל את פניו בשדה. פניו זה פנימיותו. וכדי לבוא לקבל את פניו, אתה צריך לבוא עם הפנים שלך. מה זה הפנים שלך? הרצון שלך. פנימיות רצונך. עם זה אתה צריך לבוא למלך. על זה אתה צריך לעשות, לשים על השולחן. כל השנה אתה מקבל עול מלכות שמיים? שואל. כל השנה אתה מקבל עול מלכות שמיים? שואל. לא, כל השנה אתה מקבל עול מלכות שמיים? יפה, אבל יש פעם אחת בשנה, אתה עושה זה בשביל כל השנה. כל השנה אתה עושה תשובה? כן, אבל יש יום אחד בשנה, זה יום התשובה. יום הכיפורים. כל השנה אתה בשמחה? כן, אבל יש יום אחד... גם עכשיו, זה הזמן של בטל רצונך מפני רצונו. זה עכשיו המלך בשדה, בשביל זה הוא ירד, בשביל זה הוא בא אליך. בסדר, מה זה, מה זה מתבטא? אני שאל, מה זה מתבטא? בסדר, אנחנו יודעים, תבטל, ועכשיו תבטל עוד יותר ותעשה רצונו, ואל תחשוב על הדברים שלך, נגיד, נכון? אז מה זה אומר? איך נעשה כזה דבר? אתה לא יוצא החוץ, אתה לא רואה, אז צריך לראות. שזה יהיה לך עכשיו, לחשוב במשך החודש איך אני עושה את הרצון של הקדוש. יותר מה שאני עושה עד עכשיו. יותר מפנימיות. עם רגש. ככה צריך להיות. מה לעשות שבמשך השנה אנחנו פעמים פספסנו קצת. אנחנו רחוקים. הגענו למחוזות אחרים שלא היינו מורים להיות שם. זה לא אומר שרצונות שלך. שאם אתה אוכל ככה, עכשיו אתה אוכל פחות, או אם יש לך רצון עכשיו לשתות קפה, כזה, זה לא אומר. זה אומר איך הקדוש ברוך הוא עושה לך, ואיך הוא עושה לכל העולם. תדמה איך שהוא עושה, עם הזולת. אתה רוצה עכשיו לחזור לתומר דבורה, או ללמוד לגמור את זה? לא, אני שואל. זה פועל. הרצון של הקדוש ברוך הוא זה שתאהב כל יהודי. יפה. הרצון של הקדוש ברוך הוא תיתן צדקה? יופי. הרצון של הקדוש ברוך הוא שתשמור שבת? כן. זה מה שצריך להסיק אותך כל היום, איך אני עושה מה הוא רוצה. זה כל, איך אני עושה, עכשיו הוא פה, הוא בא בשבילי, איך אני עושה מה שהוא רוצה. זהו. אני עכשיו מתמקד לבטל את הרצונות. יש לי המון רצונות, יש לי הרבה עניינים, ואני עכשיו מנסה, לשים אותם קצת בצד. לשים את כל מה שבא לי מסביב, ולהתמקד יותר במה שהקדוש ברוך הוא רוצה. מה טוב לעשות עם פנימיות הרצון? כי דודי זה אהובי. והתנועה בנפש לקדוש ברוך הוא עכשיו, זה אני לדודי. יותר תנועה של אהבה, תנועה של קשר שבא לידי ביטוי שאתה באמת אוהב מישהו, לא אוהב את עצמך. כי הרבה פעמים כשאוהבים מישהו, אוהבים את עצמך. הוא עושה לך נעים, זה נעים לך. אבל אם אתה באמת אוהב מישהו, אז מה שמעסיק אותך כל הזמן, זה לעשות לו טוב, שיהיה לו טוב, שיהיה שמח, שיהיה לו נחת. זה מה שמעסיק אותך. אז אם אנחנו עכשיו חושבים על הקדוש ברוך הוא, אני לדודי, אז זה לחשוב ממקום של איך, האם הקדוש ברוך הוא יהיה מרוצה של מה שאני עושה עכשיו? אני מחפש כל הזמן לגרום לו נחת. כן, הבנו. פט. והנה יש באדם בחינת עיר מושב, ובחינת שדה ומדבר.
אמרנו שהמלך בשדה, אז מה הדיוק שהמלך בשדה? מור הזה כן מסביר שבאדם, באדם זה עולם קטן, יש עיר ויש שדה ויש מדבר. עיר זה מושב, עיר זה כוונה, עיר שיושבים בה. יש גם שדה ומדבר, שלושה תחומים באדם, שלושה מצבים בנפש. מדבר היא ארץ לא זרועה. פעם למדנו שמה זה ארץ לא זרועה? זרועה ולא. שמעת? מדבר זה המקום שעושה מה שלא רוצים, מה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. זה מקום של מדבר, מקום של חטאים. ארץ לא זרועה, היא זרועה בלא. כל מה שאומרים לא, הוא עושה. אתה בא לי ככה, אני עושה. אני יודע שהוא לא, אני עושה. זה מדבר. שהאדם לא ישב, שהם המעשים והדיבורים והמחשבות אשר לא להשם אמה. אין צריך לומר אם פגם במחשבה, דיבור ומעשים. זה פשוט. האדם שחושב, מדבר ועושה דברים שהקדוש ברוך הוא לא מרשה, אז בוודאי שזה מדבר. אלא אפילו גם ענייני היתר. רק שהם עניינים שאינם צריכים לעבודת השם. ודברים בטלים. הרי ידוע שלאו אור חדמלכה לשתי במילה דהדיות. זאת אומרת ש... את הרבי באמת לא מעניין בייסבול. בייסבול. לא כל כך. זאת אומרת, מה התוצאות בטוטו, זה לא כל כך משנה. זה מדבר, אני ברוך השם. ושאר דברים בדיוק, סתם את הדוגמה של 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 עניינים שהם היתר אולי, מותר. מה, אסור לבן אדם, מותר. אבל זה לא דרך המלך להיות שם. אם הראש ממשלה כן עושה שם את ה... כי זהו ראש ממשלה. את ה... הוא זורק את הכדור הראשון, הוא מגיע לאיזה משחק, עם העם, מה לא? אז צריך לדעת. לא מלך. הוא מלוך, מלוך לא מלך. לא מלך. ראש ממשלה אולי כן. מלך לא בא לדברים כאלה. לא עניין שלו. טוב. צריך לדעת. President. וזהו אשר לא ישב אדם שם. קדוש ברוך הוא יכול להיות לשבת שם? יכול, קדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, השאלה איפה הוא מתגלה. כתוב, לט אתר פנוי מיני. אתה חושב שקדוש ברוך הוא יכול להתגלה שם? מה זה לא יכול? שום דבר אי אפשר להגיד לא יכול. שאלה מה הקדוש ברוך הוא רוצה. יש מקרים דווקא במקום הזה. בכל מקום הקדוש ברוך הוא יכול להתגלות, אבל הוא לא רוצה שאתה תהיה בבייסבול. גם אני לא רוצה. יש לו יכול, זה שהוא מתגלה, זו רעת שעה. לכאורה אין בזה איסור, אבל אין בזה שום דבר. זה לא מבין אותך להידבק בקדוש ברוך הוא. לקחו אנרגיה מהאנשים, מהאמות. נכון. וזהו, תקשיבו, זה מה שאמרתי על בייסבול, כדורגל, זה רק משל. המדבר נמצא אצלנו. המדבר נמצא אצלנו כשאנחנו מתעסקים בשטויות. אנחנו במקום ללמוד תורה, אנחנו עושים דברים אחרים. במקום לעזור לאנשים, אנחנו עושים דברים אחרים. במקום לחשוב מחשבות טובות, אנחנו חושבים מחשבות לא טובות. אפילו שביתר. כן, פתאום אתה מחליט להיות מבין בפוליטיקה. נו. בדיוק חיכו לך שתביע דעה. אז אתה עכשיו צריך ללמוד פוליטיקה, ואתה עכשיו מתעסק בזה, אמר להו, אמר להו, אמר להו, אמר להו, אמר להו, מי אמר למי, ואיפה. זה מדבר. מה לעשות שזה מדבר? וכל, וכן הלאה. כן, יש הרבה שטויות שאנחנו מתעסקים בהן, וזה מדבר. מה אתה לא מבין? אני לא מבין. כשיש פירוט, איך אתה יכול לייחד את העולם? נו, אז בן אדם יודע בזה ויודע בזה ויודע לכוון בכל דרך איך דאהו, בכל דרך איך. אל תגיד, לא, אז עכשיו יישב וילמד תורה ויעזוב את העולם. אתה יכול לעשות כזה פעולה, אבל בן אדם שהוא מתעסק
וכל העניין זה לייחד את כל העולם כולו, אז הוא עושה רצון השם. בוא נגיד ככה, שאם בחודש, אם בחודש אלול, אם בחודש אלול אתה תתעסק בפוליטיקה, זה טעות גדול. זה טעות מאוד גדולה, אתה פספסת. זה המטרה, אבל... עכשיו זה לא, זה מה שרוצים. מה זה המטרה? יש זמן שרוצים, כשאתה משחק בפוליטיקה. אתה חוזר לתומר דברו, מה אתה עכשיו, תקשיב. אל, רחום וחנון, אל, ראל, הכל מתחילים אל. יפה. למדנו, אל. מיות, הכל, זה שורש של כל המידות שלו. אחר כך רחום, אחר כך חנון, וכן הלאה, 13 מידות. אם אני לוקח ואני רואה שתי יהודים שרבים על דבר אחד, בגלל שהוא חושב ימינה, הוא חושב, חושב שמאלה. וכל המטרה שלי זה להידמות לקדוש ברוך הוא במידות הרחמים שלו. אז אני צריך לפעול. אני לא יכול להגיד לו, תעזוב את זה. אני לא אמר לו לפעול. אני לא אמר לי לא לפעול. אבל במה אתה מתעסק כל היום? זו השאלה. אם אתה מתעסק בלשמוע רדיו כל הזמן ולפתוח באתרים. נו, אז זהו. הלאה. וזהו אשר לא ישב אדם שם. אחד הביטויים בנביא על, על מדבר, זה מקום אשר לא ישב אדם שם. אז הפשט זה שלא מתיישבים שם, לא גרים במדבר. באופן כללי לא גרים במדבר, לא, אין תנאים לגור במדבר. אבל פה הוא מפרש את זה פירוש. אדם, כמו שכתוב על דמות הכיסא, דמות כמראה אדם וגומר, הולך על הקדוש ברוך הוא. ומה זה לא ישב שם הקדוש ברוך הוא? לא ישב שם, הכוונה שהקדוש ברוך הוא לא... בהתיישבות שם, לא מתגלה. לשבת זה ביטוי לנמצא, בגילוי. אתה אומר למישהו, בוא תשב איתנו, מה אתה מתכוון? בוא תהיה איתנו. נכון? אם הוא עומד ואתה, ואנחנו יושבים, אז הוא לא איתנו. בוא תהיה איתנו, שב. שב לידינו, שב, תהיה איתנו. מה הכוונה שב, כן? ביידיש, קומזיץ, בוא. בוא תהיה איתנו. זיץ. אז אותו דבר קדוש ברוך הוא. אדם, אשר לא ישב אדם שם, אדם העליון לא מתיישב, לא מתגלה במדבר. לא מתיישב במדבר, זה לא מקום בשבילו. עוד כשישראל היו במדבר. משהו אחר? שם דווקא כן הקדוש ברוך הוא היה איתם כל הזמן. נכון. זה אז. כי זה עניין מסוים שהיה לקדוש ברוך הוא להוביל אותנו במדבר. התקום זה שם. בושם. בושם. נכון. גישה... כן, אבל בצד זה נמצא, רק תן לי לסיים את זה. כי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם כתיב. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה לו מקדש, והוא רוצה לשכון בתוכנו. איפה הוא רוצה לשכון? שנעשה לו מקדש. ואת המקדש הזה אנחנו צריכים לעשות. שם הקדוש ברוך הוא יושב. המקדש שאתה עושה לו הוא יושב. זהו. אז אנחנו מחר נדבר עם היצא של אדמור הזקן, איך עושים מקדש. אל.